אנחנו נמצאים כעת בדוגמה ראשונה בחוברת ומבקשים מאיתנו פטור את מערכות וגם הבאות. אנחנו פשוט נתחיל לפתור את כל הסעיפים האלו. בואו נתחיל מסעיף א'. אתם לא צריכים כרגע להעתיק את השאלה, כי עיקרון אתם כותבים רק מה שאני כותב. אז אנחנו נמצאים בדוגמה אחת, סעיף א', אחת א', ואומרים לנו לפתור את המערכת וגם הבא, x קטן מאחת, וגם x גדול מאפס. בחוברת זה מסומן פה בצורה הזאת של החטא, אנחנו נרשום וגם. הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לצייר את שתי הקבוצות. את הקבוצה x קטן מאחת ואת הקבוצה x גדול מאפס. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מציירים כאן קודם כל את ציר x. אוקיי. אחר כך אנחנו לוקחים את הנקודות 0 ו-1. פה זה 0, ומימין זה 1. אוקיי. אחר כך אנחנו רוצים לצייר את הקבוצה הזאת, x קטן מ-1. איך אנחנו עושים זאת? מעל 1 אנחנו עושים עיגול ריק, אוקיי? ואנחנו עושים חץ שמאלה, כי זה כל ה-x'ים שקטנים מ-1. אז משמאל ל-1. אחר כך אנחנו רוצים לצייר את הקבוצה הזאת, x גדול מ-0. אז אנחנו עושים עיגול מעל ה-0. אוקיי? והפעם אנחנו עושים חץ ימינה, זה כל ה-x'ים שגדולים מ-0. אוקיי? אחרי שסיימנו לצייר את שתי הקבוצות הנ"ל, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה המשותף לשתי הקבוצות. כלומר, מה המשותף לשני הגבעים. אם תסתכלו פה בציור, תראו, האזור הזה זה האזור המשותף. למה? כי פה יש, גם פה יש קו וגם פה יש קו. כלומר, האזור המשותף לשני הגבעים זה האזור הזה. אז סימנו את האזור המשותף. פה זה לא אזור משותף, כי פה קיימת הקבוצה הזאת, אבל פה לא קיימת קבוצה. גם פה זה לא אזור משותף, כי פה קיימת הקבוצה הזאת, אבל לא קיימת הקבוצה הזאת. כלומר, אנחנו צריכים לקחת את המשותף לשני הגבעים. אחרי שסימנו את זה, אחרי שסיימנו לצייר ולסמן, השלב הבא לרשום את הקטע הזה בין 0 ל-1. איך עושים את זה? אנחנו רוצים לציין את כל ה-x'ים שבין 0 ל-1, את הקטע הזה, לקחת איזה מקטע בין 0 ל-1. מה שנעשה, אנחנו רושמים ככה, רושמים x, משמאלו רושמים 0, מימינו רושמים 1, אוקיי? ואחר כך אנחנו עושים פה ה-x שקטן מ-1 ופה את זה. כלומר, וזה סימון קבוע בשביל כל פעם שאנחנו רוצים לסמן איזה קטע מסוים, בגבולות מסוימים, כן? זה מה שאנחנו נעשה. כלומר, ה-x'ים שבין 0 ל-1, כל ה-x'ים שקטנים מ-1 וגם גדולים מ-0. וזאת התשובה הסופית. זהו, סיימנו. זאת התשובה הסופית לסעיף 1א. רציתי להראות לכם פה באופן כללי איך מסמנים קטע. אם נגיד זה A וזה B, ואני רוצה לסמן את הקטע, אז אני רושם x בין, פה אני עושה a, פה אני עושה b, ופה x כלוא בין a ל-b, בין a ל-b. כלומר, זאת צורת רישום מסוימת לקטע. זה בדיוק מה שעשינו פה. בואו נעבור לסעיף 1ב.